רבי נחמן אמר, על ידי הענווה, על ידי הצניעות, על ידי ביטחון, על ידי ניסיון, ניסים ונפלאות, ככה רבי נחמן אמר, ככה רבי נחמן אמר, הכל לטובה, כי הכל לטובה, והכל לטובה, לה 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 דבר היורד מן השמיים, יש מי ששומע אותי, מקשיב בכל שנייה בעולם, אל תעזוב אותי, אני כלום מלבדך. השם איתי, השם איתי, השם איתי, אני לא לבד. אז בואו נמחא כפיים, נמתיק את הדינים. על ידי